עשיתי טעות. הייתי באלעד, לקחתי שם פאוץ' למישהו, היה שם $1,000, 500 יורו ותעודות ועניינים וזרקתי לו את הכל. עכשיו זה פשוט שזה עולה לו יותר. רישיון של נשק, הגרין קארד, היה שם פספורט. הדברים, לך תביא עכשיו את כל הרישיונות האלו, והוא רחום מכפר עוון. הוא אומר לי, מה אני אעשה הרב? אם נעשה את השווי של זה, יש שם אולי איזה $10,000. הכל ביחד, כל הרישיונות, כל הבלגן. מה לעשות? אמרתי לו, תאריך את הכל, תגזים קצת, ובכל הכסף הזה תעשה צורכי רבים. וה$10,000 האלו תדע, הם לא שלך. צורכי רבים, הנה עכשיו אני אומר, מה זה צורכי רבים? צורכי רבים זה אומר שאני משפיע על הכלל. אני יכול לעשות איזה ספסל עם איזה סכך, לעשות איזה קולר בחוץ, ברשות הרבים, ואנשים עוברים ושותים, מברכים וכו'. עדיף לעשות את זה במקום של שומרי תורה ומצוות, נגיד סתם דוגמה בני ברק, ירושלים, במקומות חרדים. למה? כדי שכולם יברכו על זה. שלא יצא מצב שעשיתי עכשיו, בניתי איזה קולר באיזה מקום, שתייה קרה, ואנשים שותים בלי ברכה, אז אני לא רוצה שיצא קלקול, אני רוצה לזכות הרבים ולעשות את המצווה כמו שצריך. יעשה צורכי רבים. עכשיו, לאו דווקא זה, אפשר לחלק דיסקים, אפשר לחלק ציציות, בכלל, לכלל, לא בבית כנסת מקום פרטי. נגיד סתם דוגמה, לשים כמות של ציציות בכותל. באים אנשים ולוקחים, יש מחזור של הרבה אנשים, ספרים, ולרשום על הכריכה, כסף גזל, אין להוציא מחוות הכותל, אדם קונה הרבה ספרי תהילים, שם אותם בכותל. אז זה נקרא צורכי רבים, שאדם עכשיו מזכה את הרבים. אם אדם ישים את זה בבית מדרש, מתחת לבית, זה שגזלתי אותו מאילת, הוא לעולם לא ייכנס בבית מדרש הזה. הרי מה העניין של צורכי רבים? שהוא, אותו אחד שגזלתי אותו, ייהנה ממה שאני עשיתי. וגם אם הוא לא ייהנה, תדעו, שנייה צדיק, גם אם הוא לא ייהנה, תדע שכל מה שעשית בצורכי רבים, זה לא שייך לך בכלום. אתה רק עושה את הזכות הזאת בשביל שפלוני שגזלתי אותו, זה יעמוד לו. ועד 120, שהוא ייפטר מן העולם, הוא היה רוצה שתגנוב אותו $20,000, לא ב10. למה? כי סוף סוף יצא לו זכות של $20,000. לא שאני אומר עכשיו אדם ילך וכולי, אלא אדם יעריך יותר קצת ממה שגזל. גזל זה חמור ביותר, רבותיי, חמור ביותר. אין לו תיקון, לא בתענית, לא תדפוק על הלב 2000 שנה נשמה. שום דבר לא יעזור בגזל. דבר אחד, מפורש בתורה, התיקון של גזל, והשיב את הגזלה. הכוונה זה לאו הניתק לעשה. מה זה הניתק לעשה? כתוב והשיב את הגזלה, זה מצוות עשה. לאו זה לא תגנוב. איך אני מנתק את הלאו הזה? לאו הניתק לעשה במצוות עשה. כשאני משיב את הגזלה, עקרתי את האיסור שלא תגזול. רק זה הצורה שאני יכול לעשות את זה. אז אם אני יודע את מי גזלתי, חובה עליי ללכת ולהחזיר. ויש כל מיני דרכים. מישהו אמר לי, הרב, אם אני אלך יחזיר, הוא יגיש תלונה. היה התפרצות לבית, ניקח משם $5,000, נעשה שם נזק, כל מיני וכולי. צריך להעריך גם את הסורגים, מה שאדם חתך וכל מה שאדם פגם ופיצץ ועשה בבית, שבר, קרא את הספות, את הסלון, טפט, העביר על הזה, היה לו דמיונות שאולי שם חבילות, הרס לו על הדרך את הסלון, כל מיני כאלה. זה הכל בכלל זה. זה הכל גזל, וצריך להעריך את הכל ולשלם את הכל. אז הוא פחד ללכת לעשות את זה. אמרתי לו, צדיק, תביא לי. תביא כמה יש שם הערכה, הוא בירר הסלון, כמה עולה, הסורג, כל מה שזה $5,000, יצא לו שם איזה $8,500. $8,500, לקחתי אותם את $8,500 לערך, באתי לבית, אמרתי להם, זה אחד התלמידים שלי, שהוא טעה וזה, עשה תשובה, מבקש סליחה, שם $8,500, מבקש תמחלו לו. לקח את המעטפה, שמח, התחיל לבכות, אמר, אני מוחל, מחול, תודה לבורא עולם, שגם עשה תשובה, עשה דרך, וגם החזיר לנו, ברוך השם, מתגדל והתקדש שם רבה. אבל להתאהב, מסעים אותו. בורא עולם רואה שאתה רוצה באמת אמיתי. לוקח את כמה שקלים שיש לך עכשיו, מחזיר אותם גזל. תמיד החסכונות, ה-30-40 אלף שיש לך בצד, אתה לוקח, אתה מפזר את הכל ואתה מחזיר את הגזל. אתה מלך. קודם כל בורא עולם ייתן לך את זה כפל כפליים. בורא עולם ייתן לך וימציא לך ממון, כי מי שגזל ואין לו להחזיר והוא רוצה, בורא עולם ייתן לו ממון כדי שיוכל להחזיר.